טוב, מה אתה אומר? אילן, הרבה מזל טוב, אל תחזור, אין לך למה לחזור. תראה, הוא אוכל כל הזמן, זה מה שהוא עושה כל היום. אתה רוצה להגיד לאילן משהו? יום הולדת שמח. אילן, יום הולדת שמח. מזל טוב, איך אומרים בצרפתית? Joyeux anniversaire. מזל טוב. Joyeux anniversaire, מזל טוב. תגידי. מזל טוב. תמר, רוצה להגיד לאילן משהו? כן, מזל טוב. זהו? זהו? אמיר, יש לו יום הולדת, אתה רוצה להגיד לו משהו? למי? לאילן. אילן, מזל טוב, שיהיה רק טוב עד 120. אני אשיר? לא, זה לאילן, יום הולדת. כן, אני יודע, אבל מה, אני אשיר או ירקוד? מה שבא לך. מזל טוב, המון אהבה, נשיקות, ושיהיה כיף חיים בצרפת. אתה רוצה להגיד משהו לאילן, יום הולדת שלו? מזל טוב. אילן, מזל טוב. הנה המפגר הגיע. תגיד משהו. מזל טוב, ותותח. מזל טוב. הנה. תראי, הוא רואה את זה עכשיו? אני שולח לו. Yes, Italian. רוצה להגיד שלום לאילן? שלום אילן, מזל טוב, מקווה שאתה נהנה בצרפת, אל תאכל את הגבינות המסריחות האלה, ביי ביי.